שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית האקטואליה שלנו. אורחנו, ארקדי מילמן, לשעבר השגריר ברוסיה, לשעבר השגריר באזרבייג'אן. זה דבר מאוד מאוד מרתק ומעניין, והיא עלתה לאחרונה לחדשות, ואנחנו נעסוק בזה. אבל לפני כן, אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אלינו, אל היוטיוב. יהיו חברים שלנו, הבטחה, אנחנו נהיה חברים שלכם. ייטב לכל הצדדים. זהו זה, אז תודה רבה לכם על כך. ושלום לך, ארקדי מילמן. שלום. שמע, אני רוצה לפתוח במשהו שאתה לא חייב להגיב לו. אני מזמין גם אותך להצטרף אלינו, אל היוטיוב, ולהיות חבר שלנו. אה? הפתעה. תודה. תודה רבה, זה יפה מאוד. אוקיי. ועכשיו בוא נצא לדרכנו. הדרך שלנו תתחיל בצבא רוסיה דווקא. כשגריר וכ... רגע, אני צריך להדגיש עוד משהו. אתה היום חבר המכון למחקרי ביטחון לאומיים. אוקיי? ואתה ראש הדסק הרוסי, נכון? או המזרח אירופי? גם רוסי וגם, נגיד את זה ככה, מרחב פוסט-סובייטי. אנחנו עוסקים במרחב הפוסט-סובייטי. המרחב הפוסט-סובייטי. אוי, איך המילים הללו יפות, פוסט-סובייטי. כשהיינו צעירים לא האמנו שיהיה יום כזה בכלל. טוב, עכשיו בוא נצא לדרכנו. הצבא הרוסי. אותו צבא, לא צריך לחזור על ההיסטוריה, אני אגיד את זה במשפט. כולם היו בטוחים, כולל אדון פוטין הנכבד, הוא לא התייעץ איתנו, ששבוע ונגמרת מלחמת אוקראינה שלו, ואין קייב ויש ממשלה שהוא ימליך, לא הצליח, יתר הדברים ידועים, היום הוא תקוע במחוזות הללו, במזרח, ויש כרגע התקצות שמזכירה את מלחמת העולם הראשונה, דומני, כן, מין מלחמה סטטית כזאת, אבל עוד רגע מתחילה אופנסיבת האביב. עכשיו תספר לי מה קורה באמת בצבא הרוסי. לצבא הרוסי יש הרבה בעיות, והצבא הרוסי מודע לבעיות האלה, ואני חייב לציין שבחודשים האחרונים הם מנסים לעשות איזשהו תהליך של הפקת לקחים, ובחלק של המבצעים שלהם אכן יש איזושהי הפקה של הטעויות שהיו ונעשו במהלך השנה הראשונה של המלחמה, והם מנסים לתקן את זה. הקרבות כרגע העזים והקשים והמתישים, הם כרגע מתרחשים במזרח, במחוז דונצק, סביב עיירה שהיא נקראת בחמוט. הרוסים קוראים לזה בשם אחר, אבל לא משנה, יש שם גם בעיה של שינוי שמות של הערים, וכל אחד מתייחס מנקודת ראות שלו. המלחמה על הבחמות, הקרב על הבחמות נמשך כבר למעלה משמונה חודשים, והרוסים לא מצליחים לכבוש את העיירה הזאת. העיירה הזאת זה סך הכל, אנחנו מדברים על שטח של 40 קילומטר מרובע. זה הכל. זה הכל? זהו, זה הכל. ועל השטח הזה נמשכת הלחימה מאז הקיץ, אפילו קצת לפני זה, מחודש מאי בערך, והכוחות הרוסים לא מסוגלים להשתלט על העיר. עכשיו, יש כאן עוד נקודה שהיא מאוד בעייתית והיא מאוד מעניינת מבחינה צבאית. שלמעשה הקרב על בחמוט מנהלים שני צבאות. צבא רוסיה, שזה צבא מקצועי כביכול, יחד עם האנשים המגויסים, וצבא פרטי, זה צבא פרטי שנקרא וגנר גרופ. שזה צבא פרטי הידוע לשמצה, ואנשים שם שכירי חרף, שנלחמו בסוריה לדוגמה, שנלחמו בלוב, ברפובליקה המרכז אפריקאית, אלה גם, הם גם נלחמו עכשיו, יש מעורבות שלהם במאלי, הם גם כן נכנסים לבורקינה פאסו באפריקה, כל זה אנחנו מדברים על אפריקה, אבל גם בסוריה הם נלחמו, ועכשיו הם נלחמים באוקראינה, כאשר הצבא הזה היה לפני תחילת המלחמה יחסית קטן אבל מיומן, כי זה שכירי חרב עם ניסיון לחימה אמיתי, ומה שקרה שבחצי שנה האחרונה גויסו לשם אסירים פליליים, זה ממש תחתית שבתחתית, והם גויסו למען המשך הלחימה באוקראינה במסגרת הצבא הפרטי וגנר. עכשיו, יש לציין שעל פי החוק הרוסי, אסור שבכלל להתקיים ברוסיה צבא פרטי, אבל כנראה שכשרוצים אז
קצת לא שמים לב על החוק, כשרוצים אז מקפידים, ולכן הצבא הזה יחד עם הצבא הרוסי נלחמים. עכשיו יש גם מין תחרות ביניהם וגם יריבות, כי למעשה צבא... כלומר, סליחה, ארקדי, אתה מכוון תחרות ויריבות בין שני הצבאות, נכון? נכון, נכון, נכון. ויש גם יחסים לא תמיד תקינים ביניהם, למרות שהצבא הפרטי הזה, השכירי חרב האלה, תלויים בהספקה של הצבא המקצועי של רוסיה, כן? הצבא נקרא לזה, כן? האח הגדול. בדיוק, מהאח הגדול. ואפילו היו ברשתות כל מיני סרטים שהשכירי חרב האלה התלוננו וגם כללו את, את הרמטכ"ל שלהם, את הגנרל גרסימוב, והיו כל מיני התבטאויות מאוד מאוד כאלה ברוטליות ולא נעימות. ובקרבות ממש זה גם קשה להבין עד הסוף איך נעשה תאום, כי בגלל היריבות הזאת והתחרות הזאת לא בטוח שגם תמיד יש תאום מבצעי נכון, ויכול להיות שחלק גם של הבעיות נובעות גם מזה שיש שני גופים שלמעשה מנהלים מלחמה שלא ברור בדיוק מה טיב היחסים ביניהם. יאמר דבר אחד שהוא גם כן חשוב לבנת התמונה. בינואר נכנסו לאזור, אזור של בחמוד, לאחד הגזרות שם, נכנסו צנחנים רוסיים, שזה יחידות מאוד באמת מובחרות ומיומנות, ואז התחילה תזוזה הרבה יותר אינטנסיבית בשטח, והרוסים התחילו להתקדם בצורה מהירה יותר. אבל עדיין הם לא הצליחו לכבוש את העיירה הזאת, עדיין האוקראינים נלחמים ממש בצורה טובה ונכונה, ולכן המצב כנראה הזה עוד יישאר בשבועות הקרובים, בחודש, חודשיים הקרובים, כנראה שאנחנו נלווה את הקרבות האלה. אז זה משהו כזה באמת אינטנסיבי וחשוב מבחינת מה שקורה בשטח. אני ברשותך... יש עוד... רגע, רגע, לפני שנתקדם, ותזכור שיש עוד משהו שרצית להגיד, בסדר ברשותך, אני רוצה קצת להתעכב. אמרת משפט מרתק, אמרת הרוסים בהתקדמות גדולה יותר, אבל התקדמות גדולה יותר שמדבריך אני למד, וגם ממקורות אחרים, שבעצם הם מתקדמים לשום מקום, כלומר הכל סטטי. קצת כך, קצת כך, ואם אינני טועה, מחציתה או חלק מהבחמות הזאת נכבשה, והם הצליחו לכבוש עד לנהר, מעבר לנהר נמצאים האוקראינים, והנה המצב הסטטי. אז לאן זה הולך הדבר הזה? יש לחימה, זאת אומרת, מה שהם מנסים לעשות, הם מנסים לחתר את העיירה הזאת, ואז למנוע אפשרות של כוחות אוקראינים לסגת. ואז מה שקורה שהכיתור הזה הוא כל הזמן מתקדם, אבל האוקראינים עדיין לא מאפשרים לסיים להם את המלאכה. הם הצליחו לחצות, הם הצליחו, ארקדי, הם הצליחו לחצות את הנער או לא? אני למד שהם לא הצליחו לחצות את הנער. לא ברור. אה, זה לא ברור. לא ברור. לא ברור גם. ככל הנראה לא, ככל הנראה לא. ולחצות נהר שם, זה לא נהר, זה במונחים שלהם זה נחל לא גדול בדיוק, כן? במונחים שלנו זה ממש נהר גדול, ויש באמת קשיים לחצות אותו ולעבור לצד השני. מה שכן, פה צריך להבין, ואתה צודק בהערה שלך, ההתקדמות התחלתית היא הייתה, לדוגמה, בחודש התקדמו בכמה מאות מטרים. זה אומר כלום. זהו, כלום, כי כשנלחמים בשני צדי החזית כוחות גדולים מאוד, וזה כל ההתקדמות, אז בהחלט התיאור הוא סטטי, הוא יותר נכון. רק כעבור חצי שנה, פתאום אנחנו רואים שבאמת הם קצת זזו וכבשו חלקים מסוימים של העיר. Okay. עכשיו, הלחימה בתוך שטח בנוי קשה ביותר, שם מתרחשים דברים מאוד קשים. שמע, אני רוצה לחזור שוב טיפה אחורה בשיחה, ותזכור שיש עוד דבר שרצית לומר, וחס וחלילה שלא נאבד אותו. אנחנו דיברנו על, נקרא לזה, צבא וגנר, או המיליציה, או גרופ, או כל הכינויים הללו. קודם כל, האם נכונה השמועה שהתגנבה אליי, ואני לא בכל דבר מחפש את היהודי, אבל זה עניין אותי,
שהגנרל גריסימוב הזה, או מי שאירגן אותם, שזה מישהו אחר, הם יהודים? זה נכון? לא, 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 לא. גריסימוב הוא רמטכ"ל של צבא רוסיה. אין שם שום קשר ליהודים. אם כן, המפקד של... הבעלים, הבעלים, הבעלים של צבא וגנר, הוא סבא שלו יהודי, הוא זכאי חוק השבות. עוד נראה אותו מהלך פה באימורה של עיר כלשהי, בת ים אולי, אני לא יודע, אולי תל אביב, מי יודע כשהוא יברח משם, בסדר. אני מקווה, כן, אני מקווה שלא נגיע לזה, אני מקווה שהוא לא יהיה פה, ואנחנו לא נהפוך למקלט לכל מיני פושעי מלחמה. מצטרף לתקוותך הזו. עכשיו שמע, אני רוצה קצת ללכת לענייני המלחמה שם, ואני שואל את עצמי, בסדר, גייסתם כל מיני ארכי פרחי תמורת כסף רב שמשלמים להם, ואימנתם אותם, והם סוג של אנשים שרוצחים בעניינים ולא מעניין אותם כלום. הבאתם גם פושעים מבתי הכלא ברוסיה, הכל טוב ויפה. אבל מה המוטיבציה שלהם? כשהם כבר נמצאים בחזית ורואים את החברים שלהם נופלים מימין ומשמאל, ואני שומע שהתמותה בקרב חיילי ברית המועצות היא ענקית. מה המוטיבציה שלהם ללכת להילחם ולהרג? תראה, זו שאלה שבאמת מטרידה את כולם כדי להבין את המוטיבציה הזאת. אז את האסירים האלה אפשר להבין, כי הם תמורת ההשתתפות במלחמה צריכים לקבל חנינה, והרוסים כבר פרסמו שכמות מסוימת של כמה אלפים כבר קיבלה חנינה, ותשים לב, החנינה יכול להעניק רק הנשיא של המדינה. ויש כבר, אנחנו יודעים, צו סודי, סודי, זה תבין, כן? שהנשיא חתם על חנינה והעניק להם חנינה. וזה בכלל דבר שהוא מזעזע, כן? זה לא התפרסם? לא, זה... הצו עצמו לא, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו בפירוש נאמר שזה צו סודי, הייתה פליטת פה של דובר הנשיא, ואנחנו יודעים שיש צו כזה. אני מוכרח להגיד שאני המום מאוד מעניין של החנינה, א', שזה קיים ברקע כל הזמן, אבל לא ידעתי שזה כבר בוצע, להפך, כל הזמן אמרתי איך הם הולכים, ועדיין, מה אתה אומר? אז עכשיו אני אגיד לך משהו, שיש כבר חלק מהאנשי לשלטון המקומי, ובאחד האזורים ברוסיה, זאת אומרת, מי שעומד בראש הרשות המקומית, שם זה נקרא גוברנטור, כמו שזה היה ברוסיה הצארית, והוא הציע לגייס נשים אסירות שיושבות גם כן בתיקים פליליים, כדי שהן גם כן תלחמנה באוקראינה. זה פשוט תיאטרון האבסורד. אני חייב להגיד, פשוט תיאטרון האבסורד. אוקיי, עכשיו ספר לנו בטובך מה הדבר שקודם עצרתי אותך, אמרת יש לי עוד משהו, כן, בבקשה. טוב, זה לא כל כך חשוב, יש כל הנושא של איך הצבא הפרטי עובר, ואתה גם הזכרת את זה, את הנושא של האימונים, ואיך עוברים המגויסים אימונים. עד עכשיו אנחנו לא יודעים בדיוק איך הקבוצות האלה ובאיזו צורה הם עוברים אמונים. יש כל מיני פרסומים, יש כל מיני עדויות של אותם מגויסים וגם אותם אסירים שנלחמים בווגנר, והתחושה שלמעשה לרוב הם לא עוברים הכנה רצינית או הכנה כזאת שבאמת תכשיר אותם להיות חיילים כשרים, והמגויסים האלה, גם אסירים בצבא ווגנר, וגם בצבא רוסיה, הם למעשה משמשים מה שהרוסים קוראים בשר חי. שמה זה אומר? פשוט זורקים את האנשים האלה בגל ראשון של המתקפה, לרוב הם נהרגים, רובם נהרגים, ואז מגיע כבר כוחות, מגיעים כוחות מיומנים, עם הציוד הנכון, עם הנשקים הנכונים, ואז הם כבר ממשיכים במלאכה ויוצרים קשיים לאוקראינים. לדוגמה, הם שולחים את האנשים האלה כבשר תותחים ממש, כדי לבדוק מאיפה האוקראינים יורים על החיילים האלה, ואז הם מקבלים ומסוגלים לעשות מה שנקרא ג'אולוקיישן, הם יודעים בדיוק את מקומם, ואז מתחילים לחסל את הכוחות האוקראינים. ואז המגויסים הרוסיים האלה, הם משמשים כמין כזה פיתוי לכוחות האוקראינים לפתוח בהם באש, מגלים
את מיקומם, ואז הרוסים יודעים איך עכשיו אפשר לחסל את היחידות האוקראינית. ומה שעצוב בכל הסיפור הזה, שלדוגמה כל אותם אסירים שגויסו, לדוגמה, כן? יש כבר עשרות אלפים נהרגים מהם, כן? עשרות אלפים? עשרות אלפים נהרגים. עשרות אלפים. אז אני אעלה סברה צינית, בקירי כמעט את הציניות בכלל ואת הציניות הרוסית גם, שיכול להיות שהנשיא פוטין באותו צו סודי שאתה חשפת כאן, שכבר חתם חנינה ל-2500 כאלה שכבר אינם בין החיים, אז מה אכפת לו? יכול להיות? בוודאי, אבל גם כאלה שבחיים, כי הם, מה הם עושים? הם עושים כל מיני כאלה סרטי פרסומת, שהנה תתגייסו, ואז אתם תלחמו, ואז אתם תשתחררו, ועוד עם הכסף, ותהיו אזרחים טובים וכדומה.